שיר הבא, איך עושה כבשה. אבל הסיפור של השיר הזה הוא די ארוך, ואני הולך לספר אותו. הייתי בקיבוץ נחשון ב-1995. הייתה לנו להקה שנקראת קורא הפחם, ובאותה תקופה נכתב השיר עם עוד כמה שירים של קורא הפחם, גם בהופעה, כשאני מתופף. ואז היה איזשהו תחרות כישרונות צעירים בקיבוץ נחשון מול כל הקיבוץ, ואני אמרתי יאללה לכתוב שיר. בהתחלה השיר הזה היה על איך עושה חבר קיבוץ מסוים וכזה, לצחוק על החבר קיבוץ. אחר כך אמרו לי תקשיב, זה לא לעניין לצחוק על חברי קיבוץ, אז העברתי את זה לחיות, ובקיבוץ נחשון יש דיר ענק של כבשים. אני זוכר אז שעבדתי בדיר הזה. ההופעה הייתה ביום חמישי, ואני בכלל ביום שלישי יצא לי איכשהו משהו, טסתי בכלל לאנגליה, טיסה ראשונה שלי לחו"ל. והטיסה לא עלתה יפה, ועצרו אותי שם בצ'ק פוסט שם באנגליה, כי היה לי פחות כסף. מפה לשם יומיים חקירות, והחזירו אותי לארץ. יום חמישי בבוקר אני נוחת בטיסה ישירה באנגליה עם שתי שומרים, אני נוחת בקיבוץ נחשון, כולי בהלם, כשבערב יש את התחרות הזאת. כמובן שכל הקיבוץ ידע, אבל אמרתי, בכל מקרה, בוא אני אעלה להופיע, ואז מול כל הקיבוץ הכרוז אומר, קבלו אותו הזמר שהגיע במיוחד מאנגליה, בשיר, איך עושה כבשה. אז איך עושה כבשה שהיא ממש רוצה, איך היא עושה והיא מרוצה מזה, היא עושה והיא מרוצה מזה, כי זה איי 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 איי, כן זה איי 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 איי. אז איך עושה חתול בלול, הוא עושה מיאו, וגם הוא מרוצה מזה. הוא עושה מיאו, וגם הוא מרוצה מזה, כי זה איי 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 איי, כן זה איי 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 איי. אז איך עושה טווס בקרקש כשהוא טס, כן איך הוא עושה וגם הוא מרוצה מזה. הוא עושה וגם הוא מרוצה מזה, כי זה איי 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 איי, כן זה איי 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 איי, כן זה איי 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 איי, כן זה איי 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 איי, והיא מרוצה מזה,
כולכם מרוצים מזה, גם אני מרוצה מזה. השיר הזה הגיע מקום ראשון.